חדשה נצנוצים, לב אדום. לקח לי מלא זמן פליז הערכה רוי כוכבית רוי נכנס לצ'אט כוכבית מההר רוצה סוף סוף להכיר את תחבורה שלי. אמרתי לך נוי זה עדיין לא מתאים נו פליז הם כולם מתרגשים להכיר אותך כבר סיפרתי להם כמה חמוד החבר שלי וכמה הוא ישמח לפגוש אתכם טוב נו בסדר יש. אני מבטיחה לך שלא תתחרט כוכבית רוי ונוי נכנסים כוכבית היי כולם אז זה חבר שלי רווי היי לכולם כוכבית כולם מציגים את עצמם כוכבית רוצים שנעשה חשיפת גיל ופנים כוכבית כולם אומרים כן כוכבית אז אני נוי בת 14 וככה אני נראית יפה כמו תמיד בסטי של יאי מהממת יפה אז אני רוי בן 15 וככה אני נראה חתיך שלי תתחתן איתי אמרת משהו נועה לא כלום אז אני קום בן 15 וחצי וככה אני נראה מתוק חמוד סביר אח שלי אז אני ג'יי בן 16 וככה אני נראה מתוק חמוד נחמד אח שלנו טוב אז אני נועה בת 15 וככה אני נראית בסטוש חמודה יפה מהממת נחמדה טוב אז רוי רוצה שנשחק משהו, סבבה כוכבית כל השאר אומרים סבבה גם כוכבית המממה חשבתי שנהיה רק שנינו נוי, המממה טוב כוכבית נועה ורוי יוצאים כוכבית חלק 2,